ב-15 במרץ תידרשו להצביע לבחירת הזוג הזוכה בגמר היפה והחנון בשידור חי. אלו תשדירי התעמולה מטעם רשימות המועמדים. גבירותיי ורבותיי, גברברים וגברברות, אנו קוראים לכם לנצל את זכותכם הדמוקרטית ואת חובתכם האזרחית / סבבי ולהצביע לנו בגמר היפה והחנון, כי עם שלם רוצה אלכס וליטל. אלכס וליטל, עם שלם רוצה פפיון.